הפתעה אדירה שהגיעה בזה הרגע, בלתי מתוכננת, לא ידענו. נחשו מי בא לכאן, קבלו את כבוד השרה מירי רגב! ערב טוב! ערב טוב אזרחי מדינת ישראל! ערב טוב שומרי החוק! ערב טוב לאוהבי הארץ הזו! ערב טוב לשוחרי הדמוקרטיה! ערב טוב למחפשי הצדק! ערב טוב לאוהבי הימין! ערב טוב לתומכי נתניהו! ערב טוב לחבריי הליכודניקים היקרים! חברים, לו היינו מצביעי שמאל, חס וחלילה, או בשמם המכובס כחול לבן, בטח התקשורת הייתה מכנה את האירוע הזה מפגן של סולידריות, חגיגה דמוקרטית, והיו אומרים שהיו באירוע הזה אלפי משתתפים. אבל חברים, מכיוון שאנחנו בימין, כל הפגנת ימין הופכת מיד להסתה. כל הסתה בשמאל היא כמובן הפגנה. אז גם אנחנו מפגינים, גם אנחנו משמיעים את הקול שלנו, גם אנחנו רוצים להביע מחאה לגיטימית וצודקת, מחאה דמוקרטית, מחאה שמבקשת להעביר מסר ששלטון החוק אינו מעל החוק. החוק שווה לכולם. אין דין אחד לאדם כזה ודין אחר לאדם אחר. אנחנו מפלגה דמוקרטית, מפלגה שמאמינה בבית המשפט. תמיד אמרנו יש שופטים בירושלים. ורק השופטים יכריעו, לא התקשורת, לא הפרשנים, לא הטוקביקיסטים, לא ארגני השמאל, וגם לא הכסף של האיחוד האירופאי, רק שופטים. וכמובן, מעל כולם, אזרחי מדינת ישראל. אתם אזרחי מדינת ישראל, תקבעו מי יעמוד בראש המדינה הזאת. אתם עם הפתק שלכם תכריעו מי ההנהגה של המדינה הזאת. אתם הריבון. והכוח שלכם, של אזרחי המדינה, הקול שלכם, אי אפשר להתעלם ממנו. גם הוא פסק דין חלוט. מי שחשוב לו, חשובה לו הדמוקרטיה, הגיע לכאן הערב. מי שרוצה לשמור על שלטון החוק, הגיע לכאן הערב. יחד עם מאות אלפים במדינה, שחשים שהם מושתקים, ולא ישתיקו אותנו. כן, הכעס שלנו הוא כעס לגיטימי, אבל אסור שהכעס הזה, אסור שתחושת האכזבה יגררו חס וחלילה לפגיעה בשלטון החוק. יש כאן כמה שלטים שצריכים לרדת. אולי מישהו פה שתל אותם, מישהו שמנסה לייצג אותנו כמי שלא שומר על החוק. אז כל שלט שהוא לא חוקי ומנסה חס וחלילה לגרור אותנו לאיזושהי הסתה, נא תורידו אותו, כי אנחנו בליכוד שומרים על החוק ורוצים שהחוק ישמור גם עלינו. אנחנו מאמינים בשלטון החוק, ואנחנו רוצים שתהיה ביקורת, כי עם כל הכבוד לשלטון החוק, גם אותם צריך לבקר. אף אחד הוא לא מעל החוק.
נשמת אפה של הדמוקרטיה היא איזונים ובלמים. נראה שמישהו פה לחץ חזק מדי על הגז ואנחנו צריכים לבלום את זה. עברנו משברים גדולים ועוד נכונו לנו אתגרים גם מבית וגם מחוץ. אבל יש לנו מדינה אחת ועל כולנו מוטלת החובה האזרחית לשמור על הדמוקרטיה ולבצר אותה. בנימין נתניהו, ראש הממשלה שלנו, מוביל אותנו כבר למעלה מעשור להישגים חסרי תקדים בכל התחומים, כלכלה, חברה, ביטחון, מדיניות חוץ, ירידה בשיעור האבטלה, על זה לא שמעתם בעיתונים, ירידה בשיעור האבטלה, 178 לא הייתה כזאת ירידה בשיעור האבטלה. נתניהו שומר ישראל אמיתי, שומר הדמוקרטיה, והוא עושה הכל כדי לשמור על מדינת ישראל, עם ישראל והדמוקרטיה במדינת ישראל. חבריי הליכודניקים, בערב הזה, בתקופה הזו, עלינו להתייחד סביב ראש הממשלה נתניהו. אין מקום לפיצולים, אין מקום לפלגנות. כל זה מחליש אותנו מבית. הם לא מנת חלקנו, הם מנת חלקם של השמאל. אנחנו נאמנים למנהיגי הליכוד לאורך כל הדרך. בואו נצא מכאן, נפגין אחדות, קולגיאליות, רעות, נמשיך להוביל את המדינה להישגים שנהיה גאים בהם. נחזק את נתניהו, נחזק את הליכוד ונחזק את הימין למען מדינת ישראל. בעזרת השם שנעשה ונצליח. אוהבת אתכם, תודה רבה שהגעתם. אנחנו אוהבים אתכם, מעריכים אתכם. ביחד נשמור על הדמוקרטיה, על החוק, על המנהיג שלנו נתניהו, על הליכוד ועל הימין. בעזרת השם נעשה ונצליח.